האמריקאית היחידה שלא יכולה לצאת לחזור לצפות. נו, מה המצב? אנחנו יכול אתמול הכנו הרבה פקודות, שזה הפקודות העיקריות שלנו בשלב זה, ואנחנו נרצה להציג לכם אותה, בהזדמנות טובה. וניתן איזה זמן התארגנות לכל המכינים, משהו כמו 15 דקות, לתלות פה את הדברים, בסדר? אחרי שרלי תסיים. זה אומר שרלי תכף ייתן את הסיכום השני. אנחנו, מי שרוצה יישאר, מתפזר לכמה דקות, נקרא לכם שוב אחרי שהכל יהיה מוכן. זה סחב, זה גיל, זה צפריר, כל מי שהכין. זה עד 9:30. 9:30 יש לנו משהו כמו 14 מטוסים של כל הטוס, ואז תראו את היו של הטוס. הטוס נטס ראשון, לא שטוס נטס.